אתם מאזינים לוויינט פודקאסטים. When Egyptian President Abdel Fattah al-Sisi arrived in Turkey for the first time in his official capacity, he found the Turkish President on the tarmac. בשבוע שעבר התקיים ביקור היסטורי של נשיא מצרים הסיסי באנקרה, שם נפגש עם נשיא טורקיה ארדואן, לאחר 12 שנים בהן לא ביקר נשיא מצרי בטורקיה. Recep Tayyip Erdoğan drove with him to the presidency for the grand welcoming ceremony. ההתקרבות הזאת בין שני המנהיגים מתרחשת במקביל להסלמה במדיניות הלוחמנית של ארדואן וקריאתו לעולם המוסלמי להתאחד נגד ישראל. תוסיפו לזה את ההידרדרות ביחסים מול מצרים והמחלוקת הקשה על ציר פילדלפי. Türkiye ve Mısır Filistin meselesinde Turkey and Egypt have a common stance on the Palestinian issue. The end of the genocide that has been going on for 11 months continue to be our priorities. מה הביא להתקרבות בין מצרים לטורקיה? מהם האינטרסים של שני הצדדים בדיאלוג הזה? וכיצד סוגיית עזה תושפע מהאיחוד המרגש? אני שרון קידון, וזאת הכותרת. חולמים ביוונית? אנחנו נתרגם. עם קסומים, טיסות נוחות, חוויות בלתי נשכחות. ייכנסו עכשיו לאתר איסטה, או חייגו 037x7, ותתחילו להירוז. חופשה מעולה, מתחילה עם איסטה. דוקטור גליה לינדנשטראוס, מומחית לטורקיה וחוקרת בכירה במכון למחקר ביטחון לאומי, ה-INSS, שלום לך. שלום. אנחנו אחרי עוד נאום קיצוני של נשיא טורקיה, ארדואן, שקורא לעולם המוסלמי להתאחד נגד ישראל, טוען שהיא אפילו תרצה לכבוש גם את טורקיה. מה עומד מאחורי החרפה בטונים? באמת רטוריקה מאוד מדאיגה מצד טורקיה, ארדואן זה לא בפעם הראשונה שאומר שישראל גם מאיימת על טורקיה, ושבהגנה על חמאס מגינים גם על טורקיה, אבל העובדה שהרטוריקה הזו חוזרת על עצמה, אני חושבת שבהחלט צריך לשים אליה לב, כמובן זה עדיין בגדר רק רטוריקה, אבל אחרי השביעי באוקטובר אנחנו לוקחים רטוריקה יותר ברצינות. מה שעומד מאחורי זה, זה כמובן הסיפור של עזה, התמשכות המלחמה מאז השביעי באוקטובר, העובדה שהמלחמה הזאת מגיעה באמת למקומות שלא הגענו להם לפני כן בסכסוך הישראלי-פלסטיני, העובדה שטורקיה באופן יחסית לסיבובים קודמים בעזה, היא לא במרכז העניינים, בעצם ישראל לא מאפשרת לה מרחב פעולה, לא ברמה הדיפלומטית, מצמצמת לה גם את הגישה לפלסטינים, וזה הכל כמובן יוצר הרבה מתיחות. בסוף השבוע נהרגה אזרחית אמריקאית-טורקית מירי כוחות צהל בשטחים במהלך הפגנה, וזה כמובן גם מעורר תסיסה בין ישראל וטורקיה, וזה בא לידי ביטוי בהתבטאויות האלה ש... ארדואן אומר משהו, אחר כך ישראל קץ, שר החוץ מגיב בטוויטר באופן מסוים, אחר כך משרד החוץ הטורקי מגיב, ואנחנו נכנסים לסבבים האלה של השמות הדדיות. כן, למרות שראינו את ארדואן מכריז שהוא לא פוסל השתתפות של טורקיה במתקפה נגד ישראל, וזה לא קרה. מה שהיה מעודד בהתפתעות של ארדואן האחרונה, זה שלפחות הוא לא דיבר על הרמה הצבאית, הוא דיבר אמנם על איחוד בקרב המדינות המוסלמיות נגד ישראל, אבל הוא לא השתמש באותם איומים צבאיים ששמענו אותו קודם לכן, התפתעות שעוררה הרבה דאגה בישראל בצדק, אבל לפחות הפעם הוא עדיין מדבר ברמה יותר פוליטית, מדינית, אבל כמובן זה גם לא מקום שנעים לישראל, טורקיה גם משתתפת בתביעה נגד ישראל בבית הדין הבינלאומי לצדק, טורקיה, אמצעי התקשורת הטורקיים מנוצלים על ידי הממשלה הטורקית לקדם תעמולה אנטי-ישראלית ופרו-פלסטינית, ולא סתם פרו-פלסטינית, אלא פרו-חמאס, בעצם לגמרי נרטיב של חמאס, ובכל האמצעים האלה טורקיה פועלת נגד ישראל, שוב, זה לא מגיע לרמה הצבאית, אבל גם אלה אמצעים מאוד מסוכנים. אז בוא נדבר על האיחוד המוסלמי, ואולי איחוד מוסלמי מחודש ומעניין. נשיא מצרים, הסיסי, נפגש עם ארדואן לאחר 12 שנה, שלא ביקר נשיא מצרי על אדמת טורקיה, אז בואי קצת נחזור ונצלול אחורה, למה היחסים מראש יידרדרו? זה יחסים בעצם מתדרדרים בצורה חריפה לאחר הפלת מורסי במצרים ב-2013, איש האחים המוסלמים. ותומהלו אל-ג'מיע 48 ساعه كفرصه اخيره. On Monday, the head of the Egyptian military announced an ultimatum against Morsi. He said the army would impose their own roadmap for the future if the president did not address the protesters' demand and resign within 48 hours. מבחינת טורקיה זה היה
ניצחון גדול שבעצם מורסי עלה לשלטון. היא גם בעצם מפלגה של ארדואן, מפלגת הצדק והפיתוח, היא חלק מאותו ציר של האחים המוסלמים במזרח התיכון. במהלך הזמן הקצר שמורסי היה בשלטון, בעצם ארדואן חשב שהוא זה שינהל הכל. זאת אומרת, זה שמורסי עלה לשלטון, הוא יחפש את עצתו של ארדואן, וארדואן בעצם יהיה בצד הנכון של ההיסטוריה, וינהל את כל הדברים עבור ציר האחים המוסלמים. זה כבר לא פעל כל כך בזמן שמורסי היה בשלטון, גם אז היו איזה חיכוכים, כמובן אחרי הפלתו, זה בעצם תבוסה עבור טורקיה, ואחר כך אנחנו נראה שלטורקיה יש כל מיני הימורים כושלים במהלך האביב הערבי, גם זה שהיא חשבה שאסד למשל ייפול, ואסד לא נופל בסוף, גם שם היה איזה הימור כושל. אז קודם כל, המרירות נובעת מזה שטורקיה הימרה לא נכון, ובעצם האחים המוסלמים לא רק שנופלים במצרים, אלא גם מדוכאים קשות, וחלק מאותם גולים של האחים המוסלמים בורחים לטורקיה, וגם זה הופך להיות נקודת מחלוקת בין המדינות. אבל סיפור אחר זה גם פשוט העניין שמורסי הופל על ידי הפיכה צבאית, והמערב גם לא הכיר בזה כהפיכה צבאית, וזה הזכיר בעצם לארדואן את ראשית דרכו, את העובדה שהמנהיג שהוא הריץ ארבקן, שהיה ראש ממשלת טורקיה בשנות ה-90, הוא הופל על ידי הצבא, וגם ארדואן בעצם כל הזמן לאורך שנות שלטונו חושש מכך שיום יבוא והצבא יפיל אותו, וזה מגיע אפילו לכדי כמעט מימוש בהפיכה הצבאית הכושלת בטורקיה ב-2016. אז כל הסיפור הזה שצבא מפיל מנהיג של האחים המוסלמים, זה משהו שמבחינת ארדואן בלתי מתקבל על הדעת, ולכן כשהוא מסתכל במצרים זה לא רק סיפור של יחסי חוץ, אלא זה סיפור שהוא רואה את עצמו במראה, והוא חושש מה יקרה לו, ולכן הוא לא מוכן לקבל את זה, והרבה זמן בעצם סיסי, נשיא מצרים סיסי, מבחינת ארדואן הוא בן אדם שאי אפשר לנהל אותו מסע ומתן. ומתי קורה המפנה? אומרים שזה היה במונדיאל בקטר, דווקא כדורגל מחבר בין אנשים. כן, אז יש לנו הרבה פעמים מקרים של דיפלומטיית ספורט, ופה באמת היה דיפלומטיית כדורגל, שבמונדיאל בקטר בנובמבר 2022, שני האישים האלה לוחצים ידיים, אבל גם אחרי זה לוקח זמן עד שהיחסים משתפרים, בהתחלה בסך הכל יש מגעים ברמה של רמה יחסית נמוכה של פקידות, ולא ברמה של מנהיגות, אבל כן, הלחיצת יד הזו מפשירה את היחסים, וזה חלק ממתקפת הקסם הטורקית באותו העת. באותה העת בעצם טורקיה מנסה לשפר את היחסים עם כל מיני שחקנים במערכת המזרח תיכונית, בין אם זה עם ערב הסעודית, שהיה את כל הסיפור של רצח העיתונאי חשוגג'י בקונסוליה הסעודית באיסטנבול, שעורר את הזעם הטורקי, היה מתיחות גדולה בין טורקיה ואיחוד האמירויות, טורקיה שימה את איחוד האמירויות כמי שעמדה מאחורי ניסיון ההפיכה הכושל בטורקיה ב-2016, אותו ניסיון ההפיכה שדיברתי עליו שכל כך הלחיץ את ארדואן, וגם עם ישראל באותה עת טורקיה משפרת את היחסים, היה לנו ביקור של נשיא המדינה הרצוג בטורקיה במרץ 2022, כלומר זה חלק ממסע של טורקיה לשפר את היחסים עם כל המדינות במזרח התיכון, וזה נבע מזה שטורקיה הרגישה מאוד מבודדת באותה תקופה, היא הרגישה שכל השחקנים האלה בעצם משתפים פעולה נגדה, והיא חייבת לשבור את הציר שהתפתח. כן, אם כי בהקשר הישראלי צריך להזכיר את האינטרס הכלכלי של טורקיה, שבעת משבר האנרגיה באירופה, כתוצאה ממלחמת רוסיה-אוקראינה, ניסתה לעודד הקמת צינור גז מישראל דרך טורקיה, וזה לא קרה. באופן מפתיע, הגז עדיין מדברים על הגז. כשהייתה פגישה בין ארדואן לנתניהו בספטמבר 2023, בדיוק לפני המלחמה, בניו יורק, גם עדיין דיברו על גז, וגז, שוב, בגלל שיש אלה שמאמינים שעוד לא גילינו את כל הגז שנמצא במזרח הים התיכון, הגז בסופו של דבר מספק להרבה אנשים אפשרות לחשוב בגדול, לא תמיד באופן ריאליסטי, אבל לחשוב שבסופו של דבר אפשר לשתף פעולה, ודרך אגב, אותו גז ישראלי שאף פעם לא הצליחו לבנות את אותו צינור גז מישראל לטורקיה, אותו גז ישראלי, אבל כן מגיע לטורקיה דרך מצרים. זה פשוט מגיע למצרים בצינור ואחר כך מונזל, והגז הישראלי בעצם מגיע לטורקיה. אנחנו רואים בו זמנית את ארדואן מתקרב לרוסיה ולסין, מחזק קשרים עם איראן, נרמל יחסים עם סוריה של אסד, אז אנחנו מסתכלים מצד אחד על הציר המתון, הקשר מול מצרים, מצד שני ציר ההתנגדות, מה יהיה יותר דומיננטי? אז באמת השיפור היחסים בין טורקיה וסוריה זה הלבנה האחרונה בשיפור מערכות היחסים של טורקיה, עם מדינות המזרח התיכון בעקבות השלוחות האביב הערבי, שכאמור טורקיה היה לה כל מיני הימורים נועזים, שחלקם הוכיחו את עצמם כשגויים, ואסד היא באמת קיבלה שאסד ייפול, ולכן ארדואן התבטא מאוד מאוד בחריפות גם נגד אסד, אבל בסופו של דבר טורקיה מבינה שגם אם אסד היא צריכה לשתף פעולה, אז עכשיו באמת אנחנו רואים
איזשהו מסע לנרמול היחסים, זה עדיין מאוד לא פשוט, כי טורקיה בעצם שולטת בחלקים של צפון סוריה, וכדי שיהיה באמת נרמול, טורקיה צריכה לסגת מאותם שטחים, וזה לא משהו שכרגע נראה שבא בחשבון, אבל המסע ומתן מתקיים. באופן כללי, כשטורקיה מסתכלת על המערכת הבינלאומית, היא בעצם אומרת, תראו, חל שינוי, ארצות הברית כבר לא דומיננטית כמו שהיא הייתה בעבר, המערכת הופכת לרב קוטבית, כבר לא נכון לשים את הביצים בסל אחד כמו שעשינו במלחמה הקרה שהיינו לגמרי עם המערב ועם נאטו, אנחנו צריכים לגוון משענות, אנחנו צריכים גם לשתף פעולה עם רוסיה וגם לשתף פעולה עם סין, אז נניח טורקיה עכשיו הגישה בקשה להצטרפות לבריקס, והיא חברת נאטו היחידה, שמבקשת להצטרף לבריקס. בריקס, רק נזכיר, זה הגוף הכלכלי שמאחד את כלכלות ברזיל, רוסיה, הודו, סין, דרום אפריקה, מצרים, איראן, אתיופיה ואיחוד האמירויות. מעין משקולת נגד לקואליציה המערבית החזקה של ארצות הברית והאיחוד האירופי. שימו לב, אגב, כמה מדינות ציר הרשע חברות בו. באופן כללי, היא עדיין, אבל גם במקביל, שומרת על מעמדה בנאטו, היא הצבא השני בגודלו בנאטו, ואין לה שום כוונה לעזוב את נאטו, לא תשמעו אף פעם את ארדואן אומר, שאני רוצה לעזוב את נאטו, אז היא אומרת, בסביבה הבינלאומית הנוכחית, אפשר גם וגם, יש לי מיקום אסטרטגי, בהקשר של המלחמה באוקראינה, אני גם יכולה לתווך, אני יכולה להרשות לעצמי לעשות גם וגם, ולא רק שאני יכולה להרשות לעצמי, זה הכרחי במציאות הנוכחית, וזה מה שאנחנו רואים בעצם, בקונסטלציה הנוכחית, האם המערכת הבינלאומית באמת תאפשר את זה לטווח הארוך, האם טווח הארוך באמת יאפשרו למדינות לעמוד על הגדר ולהגיד אנחנו גם וגם, ובמיוחד מדינות כל כך מרכזיות כמו טורקיה, אני לא בטוחה, אבל בעת הנוכחית זה מה שטורקיה חושבת, ויש לזה כמובן משמעויות לאור התחברות גם היותר התקרבות בין רוסיה ואיראן, אז גם אנחנו רואים גם חימום יחסים גם בין טורקיה ואיראן. וכל שלל האינטרסים האלה מתנקזים גם לסיפור של עזה, כמובן ברקע ישראל, פסגה עם הסיסי, אלו אינטרסים עזתים טורקיה יכולה לשרת דרך מצרים. אז פה באמת הם שוחחו על העניין כמובן, הסיסי וארדואן בפגישה האחרונה שלהם, זה כנראה הנושא שהיה בהחלט על האג'נדה שלהם, לכאורה טורקיה יכולה לתמוך בעמדה המצרית לגבי למשל מעבר רפיח, בפועל אני קצת הייתי מסייגת, אני לא חושבת שלמצרים יש אינטרס יותר מדי להכניס את טורקיה לתמונה בהקשר של עזה, אני חושבת שמצרים נהנית מהתפקיד של המתווכת הראשית, אין לה מה להרוויח מהביקורת הארסית של טורקיה על ישראל, שבעצם מעמידה אותה כהעתק חיוור למה שארדואן אומר, ואני לא בטוחה שזה לגמרי, הם רואים עין בעין פה, נכון שיש פה בעיה גם של איך להכניס סיוע הומניטרי לעזה, מאז שמעבר רפיח נסגר, בעצם יש קשיים על המעבר של סיוע הומניטרי לעזה, טורקיה העבירה הרבה מאוד סיוע הומניטרי דרך מצרים לעזה, אבל אני מאוד מתקשה לראות את שתי המדינות האלה באמת משתפות פעולה לנושא הזה, באופן שיהווה בעיה לישראל, מעבר ליתר הבעיות שכבר קיימות לישראל בהקשר הזה. דוקטור גליה לינדנשטראוס, תודה רבה לך. תודה רבה. אז מה באמת חושבים במצרים על היחסים עם טורקיה, ואיך המחלוקת על ציר פילדלפי עדיין עומדת במרכז? כבר ממשיכים עם זה, בינתיים אנחנו מזמינים אתכם להיכנס לעמוד שלנו ביוטיוב, ספוטיפיי ואפל פודקאסט, ללחוץ על מעקב או פולו, ולדרג אותנו 5 כוכבים. אהבתם את הפודקאסט? חכו שתשמעו מה יש למומחים של איסטה לחדש לכם. יעדי הקיץ החמים מחכים לכם במחירים של הרגע האחרון. ייכנסו עכשיו לאתר איסטה או חייגו 037x7 ותתחילו לארוז. חופשה מעולה מתחילה עם איסטה. The Egyptian President Abdel Fattah al-Sisi met with his Turkish counterpart Recep Tayyip Erdogan in Ankara on Wednesday. Now this was the Egyptian leader's first visit to Turkey in 12 years. and marks a new era in Ankara-Cairo ties after a decade of rift. דוקטור אופיר וינטר, מומחה למצרים, חוקר בכיר במכון למחקרי ביטחון לאומי, ה-NSS, מה מצרים מחפשת בטורקיה? עבור מצרים, הפסגה בטורקיה זה לא רק עניין של פרגמטיזם, הפסגה בטורקיה זכתה בעיתונות המצרית לסופרלטיבים, כמו ביקור היסטורי, פתיחת דף חדש, תקופה חדשה, ולדעתי בצדק. שני הביקורים שנערכו השנה, היה ביקור ראשון של ארדואן בקהיר בפברואר, ועכשיו סיסי באנקרה, זה תמונות שהיה קשה לדמיין עד לפני שנים לא רבות, ומבחינת מצרים אפשר לקרוא לזה סוג של תמונת ניצחון.
כלומר, טורקיה נתפסת במצרים כמי ששינתה את מדיניות החוץ שלה, גם כלפי מצרים, גם כלפי הסיסי אישית, ובמידה רבה היא התקפלה. הנשיא המצרי זכה שם לקבלת פנים שהיא מעל ומעבר לפרוטוקול הטקס, כולל ארוחה משותפת עם ארדואן, ליווי למטוס ואווירה של אחווה. וצריך לזכור שהיה כאן גם מימד אישי מאוד חזק בסכסוך בין המדינות והמנהיגים. זה לא רק סכסוך בין העמים, אלא זה סכסוך בין שני אישים. אם היית פותחת עיתונים מצריים ממסדים בשנים האחרונות, יכולת לראות מתקפות על ארדואן שאפילו לפעמים יותר חמורות מאשר על ישראל. כלומר, הנשיא הטורקי היה זוכה לכינויים כמו דיקטטור, סטן, סולטן הדמים, והוא תואר כמי שבעצם חותר נגד מדינת הלאום המצרית בשם חזון של אחים מוסלמים, חזון פן אסלאמי. ועכשיו כשאנחנו רואים את השיפור בקשר, זה תוצאה מכך שארדואן נהנה לתנאים לא פשוטים שמצרים הציבה בפניו. אז איך הסיסי שמאדיר את עצמו כפרעו החדש של מצרים, ספג כאלה אלבונות ומחל עליהם, כי זה בעצם, הוא תופס את זה כניצחון שלו? מי שהתקפל זה ארדואן? ארדואן לשיטתו התקפל, ונתן בעצם למצרים כמה הישגים שהיא מאוד מאוד רצתה, ומחק פערים שהיו נראים עד לפני כמה שנים כפערים בלתי ניתנים לגישור. אז אולי הדבר הכי בסיסי זה ההכרה בשלטון שלו כשלטון לגיטימי. צריך להזכיר שעד יולי 2023 לא היו בכלל שגרירים לשתי המדינות, רק ממונים זמניים. דבר נוסף שסיסי קיבל מטורקיה ומארדואן זה הפסקת התמיכה באחים המוסלמים לפחות במידה מסוימת. כלומר, בין 2013 ל-2021, אז התחילו בעצם גישושי הנורמליזציה הראשונים בין מצרים לטורקיה. איסטנבול הייתה המעוז של האחים המוסלמים ושל גורמי אופוזיציה מצרים אחרים. זה כלל הפעלה של ערוצי לוויין פופולרי מאיסטנבול. השניים הבולטים זה מקמלין ואל שרק, ומצרים שדיברתי איתם בשנים האחרונות אמרו לי שאלה היו הערוצים הכי פופולריים שתושבי מצרים צרכו ושידרו הסתה בלתי פוסקת נגד הסיסי וניסו להציס את העם המצרי נגד המשטר שלו. אז 2021 באמת הייתה נקודת מפנה כשחלק מהמגישים באותם ערוצים רוסנו, הושתקו, חלקם אפילו נאלצו לעזוב את טורקיה. מצרים גם קיבלה להסגרה של פעילי אחים מוסלמים, זה משהו שעדיין לא קרה. וצריך להגיד, דבר שלישי ומאוד חשוב מבחינת מצרים, שאפשר אולי לסיסי למחול על כבודו, כמו שתיארת את זה, זה הרווחים הכלכליים שתמונים בנורמליזציה עם טורקיה. נכון שהקשרים הכלכליים בין המדינות לא נפסקו גם בשנות המשבר, אבל הם לא מיצו את הפוטנציאל שלהם. שעכשיו השאיפה שמצרים מדברת עליה היא הגדלה של הסחר ההדדי בין המדינות מסביבות 10 לכ-15 מיליארד דולר, דרך הפעלת הסכם סחר חופשי, עידוד של יותר השקעות טורקיות במצרים, מה שייצור גם יותר מקומות תעסוקה. אם תסתכלי על המשלחת המצרית שנסעה לאנקרה, אז היא כללה לצד הנשיא ושר החוץ גם הרבה שרים שעוסקים בנושאים כלכליים, כמו תכנון, תעבורה, תעשייה, הייתה משלחת של אנשי עסקים שהצטרפה, וגם בביקור עצמו נחתמו 17 מזכרי הבנות, חלקם בנושאי כלכלה, תיירות, הקמת אזורי תעשייה טורקיים במצרים. אז לא רק רווח כלכלי, אלא גם סחר ביטחוני. Turkey's participation in the El Alamein International Aviation Exhibition in Egypt is a strong proof of Turkey's commitment to supporting the development of defense technologies in both countries. מדברים על ייצוא מטורקיה של כטב"מים למצרים. למה בכלל מצרים צריכה כטב"מים טורקים? אוקיי, אז יש באמת ניצנים של שיתוף פעולה צבאי בין טורקיה למצרים. עוד לפני הכטב"מים, טורקיה השתתפה בתערוכת נשק בקהיר בדצמבר שנה שעברה. השנה באפריל שר ההגנה המצרי נפגש עם מקבילו הטורקי, ויש גם באמת איזשהו שיח על רכישת כטב"מים טורקיים על ידי מצרים, והקמה של מפעלים לייצור נשק טורקי במצרים. ככל שאני מבין, אני לא מומחה לנשק, אבל מדובר בכטב"מים מתקדמים, שהמטרות שלהם זה ריגול, תצפית ואפילו תקיפה מדויקת. ואכן נשאלת השאלה למה מצרים צריכה את זה, אז הטרור במצרים שהיה חצי האי סיני קצת פחת בשנים האחרונות, זירות איום עיקריות עבור מצרים, היום זה אולי יותר אזורי קרן אפריקה, סכסוך מול אתיופיה סביב סכר התחייה, שהיא בונה שם ועלול לפגוע בזרימת המים למצרים, לאחרונה גם יש התחממות בסומליה, גם בים האדום, הפגיעה של החוסים בחופש השייט,
ובתמלוגים של תעלת סואץ, זה משהו שמאוד מטריד את מצרים. בכל מקרה, הנושא הזה הצבאי באופן מוצהר לא עמד על סדר היום של ביקור הסיסי, אבל צריך להגיד שאם עסקאות כאלה כן יקרמו אור וגידים בעתיד, זה יכול גם לשקף את הרצון של מצרים לגוון מקורות נשק. היא משתדלת בשנים האחרונות לא להסתפק רק בנשק אמריקאי או רוסי או סיני, אלא לגוון, וזה מאפשר לה יותר תמרון בין כוחות בינלאומיים. ויכול להיות שגם העסקה עצמה היא סוג של מטרה, כלומר זה איזשהו אות לאמון בין המדינות ולעומק המהפך והיחסים שלהן. כלומר זה מדינות שהפכו מיריבות על סף, אפשר להגיד אפילו אויבות, שהיה חשש שהן התנגשו צבאית בעשור הקודם, ושלוחים שלהם בלוב נלחמו אלה באלה, למי שעושות עכשיו עסקים. צריך להגיד אולי גם שבחודש הקודם, באוגוסט, נערך אימון ימי משותף, מאוד קטן, מאוד מוגבל, בהשתתפות כלי שיט משתי המדינות. אוניית מלחמה טורקית חנתה באלכסנדריה, ויש כאן איזשהו מהפך באמת מרשים, מחיל ים מצרי שנבנה מול איומים פוטנציאליים בים התיכון מטורקיה, למחוות של ידידות, אם כי מאוד מוגבלות בשלב הנוכחי. זו השאלה עם כל ההתקרבות בין שתי המדינות, האם מצרים תאפשר לטורקיה תפקיד משמעותי באזור הרגיש הזה של עזה? כן, צריך להגיד שבעבר מצרים חתרה לצמצם את ההשפעה הטורקית ברצועת עזה, כי בשביל מצרים עזה זה חצר אחורית שלה, והיא רצתה להיות הגורם החיצוני ההגמוני ברצועה. כרגע הרושם שלי שטורקיה לא מנסה לעקוף את מצרים, אלא מנסה לייצר השפעה דרך מצרים, ואז זה יותר בסדר מבחינת קהיר. כלומר, טורקיה למשל אחראית למעל 30% מהסיוע ההומניטרי שנכנס ממצרים לרצועת עזה. ובביקור האחרון, לפי הצהרות הרשמיות, עושה רושם שהנושא העזתי היה גורם שמקרב בין המדינות ולא מפלג ביניהן. שני המנהיגים הביעו תמיכה בהפסקת אש מיידית, אימצו את אותם מסרים, את אותו דרך מסרים, את הצורך למנוע סכסוך אזורי. טורקיה אפילו פרסמה הודעת תמיכה בעמדה המצרית לגבי הצורך בנסיגה של ישראל מציר פילדלפי, וגינתה את ישראל. צריך להגיד שגם נתניהו נתפס גם בעיני סיסי וגם בעיני ארדואן כמכשול ליציבות אזורית, אבל מעבר לצד הרטורי ולנושא ההומניטרי, השיתוף הפעולה הנוכחי הקונקרטי בין טורקיה למצרים הוא עדיין מוגבל בנושא העזתי. יש גם פוטנציאל למתח בעתיד, כלומר מצרים למשל רוצה לראות את הרשות הפלסטינית חוזרת לרצועת עזה ואת שלטון חמאס מגיע לסיומו. טורקיה להערכתי מעדיפה את הצלת שלטון חמאס, שזה אולי המעוז האחרון היום בעולם הערבי של האחים המוסלמים. ואי אפשר להתעלם בהקשר הזה באמת מישראל, האם ככל שנראה את ארדואן ממשיך ומסלים את הרטוריקה שלו, ואת המצרים משתפים איתו פעולה, מה המשמעות של זה בכלל, גם על המאבק על ציר פילדלפי להסכמי השלום עם ישראל? כן, אז ציר פילדלפי זה באמת סוגיה חמה, במיוחד בשבועות האחרונים כאן גם בשיח הציבורי בישראל, ציר שנוצר ב-1982 עם השלמת הנסיגה הישראלית מסיני, ב-2005 הייתה את ההתנתקות ונחתם הסכם המעברים בין ישראל לרשות הפלסטינית, ואז נעשה תיקון ראשון בנספח הצבאי להסכם השלום בין ישראל למצרים, שהתיר למצרים לפרוס שם 750 חיילים של משמר הגבול. לפי ההסכם לישראל מותר להכניס משהו כמו עד 4 גדודים לציר פילדלפי, ללא טנקים, ללא תותחים, ללא נשקים יותר כבדים, וישראל ומצרים ככל שנרצו להגיע להסדרים חדשים, הן צריכות להגיע להבנות, לתאום, להסכמה, כדי שהמציאות החדשה שתיווצר בציר תעמוד ותעלה בקנה אחד עם הסכם השלום בין ישראל למצרים. כשאנחנו רואים את טורקיה בוחרת את הצד של ציר הרשע ומערכת היחסים המחודשת עם מצרים, יש גם דאגה שמצרים לא תסלים יותר, למרות המאבק ארוך השנים שלה באחים המוסלמים, האם יכול להיות דווקא שארדואן ייקח את הסיסי לכיוון ציר הרשע? אני חושב שזה עוד מוקדם מאוד לדבר על איזשהו ציר אזורי שהוא טורקי, מצרי, איראני חדש במזרח התיכון שיאיים על ישראל. צריך להגיד שבין טורקיה למצרים עדיין יש חילוקי דעות פוליטיים ואידיאולוגיים מהותיים, ולדעתי גם בלתי פתירים בכמה זירות. זירה אחת למשל זה לוב, מעבר לנושא הישראלי. זו מדינה שיש בה 1,200 קילומטר גבול משותף עם מצרים, וטורקיה ניסתה לבחוש בה בעשור האחרון.
שתי המדינות, מצרים וטורקיה, תומכות בלוב בקבוצות יריבות, ולכל אחת מהמדינות יש אינטרסים כלכליים שונים בלוב. מצרים בכלל דורשת את השגת שכירי החרב שנתמכים על ידי טורקיה מלוב, אז זה נושא אחד של מחלוקת שמקשה על שתיהן להיות ציר משותף. נושא מחלוקת נוסף זה מזרח הים התיכון. יש מערכת בריתות שנוצרה בעשור הקודם עם מצרים, יוון, ישראל, קפריסין, איטליה ומדינות נוספות שטורקיה נשארה מחוץ עליה והיא מעוניינת להשתלב בה. זה מערכת בריתות שקשורה בעיקר לתחומי הגז והאנרגיה, וזה יצטרך, כדי שטורקיה תהיה חלק ממערכת כזאת, צריך ליישב מתחים היסטוריים קשים מאוד בין טורקיה לבין יוון וקפריסין, אולי גם אפשרה ונורמליזציה מחודשת שוב פעם מול ישראל, זה נראה רחוק מאוד. גם בסוריה ובעיראק יש לקהיר ולאנקרה גישות שונות מאוד. מצרים מתנגדת למה שנתפס מבחינתה כבחישה טורקית באותן מדינות ופגיעה בריבונות ערבית. אז כרגע אפשר להגיד שהפרגמטיזם שולט ביחסים בין טורקיה למצרים, הן מנסות לייצר איזושהי דיפלומטיה בוגרת, להניח בצד את המחלוקות שהזכרתי ולהתמקד בנושאים שאפשר להסכים לגביהם, כדי לקדם אינטרסים משותפים. ומצרים להערכתי מבחינתה תמשיך להיות המדינה שמשחקת על כל המגרש, מגוונת את הבריתות שלה, מתמרנת בין מעצמות לכוחות אזוריים, כדי למקסם אינטרסים כלכליים, אינטרסים ביטחוניים, היא מאזנת בין השחקנים השונים לפי הצרכים שלה, היא מתקרבת לרוסיה וסין, וגם לטורקיה ולאיראן, אבל עד גבול מסוים, כזה שיאפשר לה לשמור על שותפות אסטרטגית עם ארצות הברית, יוון, קפריסין, וגם על הסכם השלום עם ישראל. דוקטור אופיר וינטר, תודה רבה לך. תודה לך. ועד כאן הכותרת להפעם. אם עדיין לא נרשמתם לעקוב אחרינו באפל, ספוטיפיי או יוטיוב, כדאי לכם. אתם מוזמנים לדרג אותנו 5 כוכבים ולהגיב לנו איך אתם הייתם מחדשים יחסים עם מישהו שלא דיברתם איתו 12 שנה. את הכותרת אפשר למצוא גם באתר ynet או באפליקציה בנייד או ברכב. ואם כבר הזכרנו את הכתבם עם הטורקים, אנחנו מציעים לכם להזין לפרק על התמודדות של צהל ומערכת הביטחון עם הכלים המעופפים בגבול הצפון. חפשו את הפרק הפתרון הישראלי לאיום הכתבמים. תחקיר הפקה ועריכה, עדן דודוב וגיא סלם. אני שרון קידון, שמרו על עצמכם.